שלום FXP, אחרי שעשיתי את האנבוקסינג אני אראה לכם סיקור של הלייזר SD301. לקח לו חודשיים להגיע. טוב, קניתי אותו עוד לפני שהם הפסיקו למכור את הלייזרים מעל 5 מיליוואט. אוקיי, זו הסוללה, זה המתן, שקע אמריקאי, אז קניתי גם בינתיים לשקע ישראלי, מפתחות ביטחון. סוגר. טוב, אני אראה לכם איך אני מתאים. איך מתאים את הסוללה. מחברים ככה, ולחשמל, וככה מתנים בערך שעה, משהו כזה, ואז מספיק. יותר מזה זה כבר לא בריא וזה יכול להרוס את הסוללה. אוקיי, עכשיו אחרי שהראיתי לכם איך מתאים את הסוללה, נראה לכם את הלייזר עצמו. אוקיי, רק רגע. אוקיי, אני אראה לכם קודם כל איך הוא שורף. הוא שורף מאוד מהר, תוך בערך שנייה. כן, בואו תראו. שנייה. הנה, כמו שאתם רואים, שורף מהר. אני אראה לכם עוד איזה גפרור או שניים. הנה, שורף מהר. עכשיו אני אראה לכם את הקרן שלו, מאוד חזק. אני אראה לכם, זה הפוקוס, אני יכול לעשות אותו ככה, נקודה גדולה ונקודה קטנה. שנייה, זה עכשיו הנקודה הכי קטנה. אני אראה לכם על הכדור דיסקו. יש לי כדור דיסקו קטן כזה בחדר, וזה יפה, זה עושה כזה, משתקף על כל החדר. בואו תראו. ממש יפה. תראו איך הקרן משתקפת, איזה יופי במראה. כמובן להיזהר על העיניים. טוב, זהו, כאן אני אסיים את הסיקור שלי. מקווה שנהניתם. תודה.